טוב, אז מה קורה חברים? כאן, לא משנה. אז היום אנחנו הולכים לשחק בברול סטארס. רגע. טוב חבר'ה, רגע. אוקיי, אז חבר'ה. אז מסתבר שאין לי ברול סטארס. אז אנחנו הולכים לערוץ שלי. ואם אתם רוצים שאני אעלה עוד סרטונים, מצטער שלא העליתי מלא זמן סרטונים. העליתי איזה 4 שנים סרטונים. שמה שאתם רואים, אז אני אולי אם אתם רוצים אני גם יכול לעשות לכם סרטונים על פורטנייט או על לא יודע. הנה גברת סופר קיאט. וואו. טוב, בוא נראה את שולטיז. ממתקים הכי מטורפת בישראל, והיום אנחנו הולכים לבדוק איך זה מרגיש להיות תקוע בחנות ממתקים ללילה שלם, והאם זה כמו שדמיינו בתור חברים, אם אנחנו מגיעים ל100 לייקים, אני אעשה חשיפת פנים. יאללה. ממתקים חינם! בוא'נה, יש בחנות הזאת הכל! כמה ממתקים! אני מת! אימא'לה, יש פה כל כך הרבה דברים טרנדים. וכדי להפוך את זה ליותר מעניין, מי שיעלה הכי הרבה במשקל עד שהחנות נפתחת יזכה ב10,000 שקל. אין להם אפילו טיפת סיכוי עליי. אחרי הפעם הקודמת שהפסדתי אני חייב לנצח. שוקולד אני לוקח קל. בפעם הקודמת עליתי הכי הרבה במשקל וניצחתי, אני חייב לשמור על התואר. אבל לפני שנתחיל, עלינו על המשקל כדי לדעת כמה אנחנו שוקלים. תעלה לי שקל! 69.05. שוקל? 55-250. אורי שוקלת? 59.9. 65.5. אחרי שנשקלנו הגיע הזמן להתחיל בתחרות, הבעיה שהיה כל כך הרבה ממתקים במה מתחילים? החלטו את כל הדברים הטרנדים שיש כאן. אני לא יודע במה להתחיל. יש פה כל כך הרבה אפשרויות. משקה של מרוויל, מה זה? יש פה כל כך הרבה. טוב, אז חבר'ה, אם אתם לא יודעים מה זה טיק טוק, אז בטיק טוק יש סרטון שמישהי היא בת 29 ויש לה ילדה בת 12. אז בואו נבדוק את זה רגע. איפה המחשבון? שנייה רגע, אני מחפש את המחשבון. שנייה, חכו רגע. הנה. אוקיי. 27 פחות 12. רגע, בוא נמחוק שנייה. אוקיי. עכשיו. אללה. טוב. אני יודע שאני יוצא פה מטומטם, אבל בואו נעשה כפול טנג. בום.
תוכב. אני יודע מה זה 1 לחלק ל-1, 1. לחלק 1. שווה 1. עכשיו. 7 לחלק 5. לא. רגע. 7 לחלק 5. 4.1. טוב, יאללה. אוקיי, יאללה, יאללה יא חמה, נדפוק אותך אינשאללה. אחרי זה היה הפרק להיום, אז ביי.